הגיע הסוף זה נגמר, הם שמיניסטים, חיכו לזה כל החיים, להיות שמיניסטים. איזה שכבה אגדה, חבר'ה אחלה, הגיע הזמן לפרידה, מסיבה הלילה. בבוקר הם לא קמים, יאללה בסדר, את המועדון לא רואים מאז ספטמבר. נזכרים שהם רעבים, עולים לחדה, סיימו את היום בגדול שנת שעה ובורחים הביתה. מקווה, סוף שנה זה מגיע, שמיניסטים פה זה אימפריה, הם מרימים את המקום. יאללה, אין בגרויות להשתגע, צוות אותם לשגע, מחזור כוכבת לרקוד, לרקוד. תפיצו! יאללה, קדימה, מועדון. מאני לאמור שנה של החיים כל היום נהנים, צרפתים צועקים על 200. אני לא מבין. אוהבים להגיד, הצוות הרים כבר ידיים. שי דוד שמואל עכו רפאל איתן לולו אורן ואיתן סשה שמואל איתן אהרון סרוסי ברנס אריאל. יש את אסר סקה לולו קסם מוריה ואילה אברהם אמלקו ליאור ג'ושוע מיכאל ליה ויוסף נעמי רובי וליזה תמר לנה שני האלמה ונועה אנדריה אתל רקל רבקה אלה ויקטוריה. הצוות התגייס אז השתגענו, פריסות בלילה זה אצלם חובה, יושבים ברחב הזה בקבוע. למה הכיבוי אורות עכשיו? שמיניסטים יקרים, אתכם אנחנו אוהבים ומאחלים המון הצלחה בחיים, שתישארו כמו שאתם ותמשיכו ליהנות, ומקווים שנה הבאה לראות אתכם בשבתות. מעריכים אתכם מקסימום. מקווה, סוף שנה זה מגיע, שמיניסטים פה זה אימפריה, הם מרימים את המקום. יאללה, אין בגרויות נשתגע,